בשנתיים האחרונות, בזכות פרויקט האוקולוס שמומן על ידי Erasmus Plus, האיחוד האירופי, אנחנו זכינו לרכוש בחוג לאופטומטריה מכשירים מתקדמים מאוד, שיכולים לשמש גם את האופטומטריסט בקליניקה הפרטית. לדוגמה, יש לנו מצלמת פונדוס, שמאפשרת לעשות צילום של הפונדוס כדי לעלות על מחלות. המצלמה הזאת כמובן משמשת אותנו בקורסים מיוחדים של התואר השני. אנחנו מביאים הרבה פעמים מרצים, אורחים מחוץ לארץ, שעוזרים לנו ללמד את האופטומטריסטים איך אפשר לקיים את האופטומטריה ברמה בינלאומית, ברמה שהיא ברמה הכי הכי גבוהה, בין אם מדובר על המודל של ארצות הברית או המודל האירופי הגבוה ביותר, שבו האופטומטריסט גם יכול לשים טיפות הרחבה, גם לשים טיפות דיאגנוסטיות כדי לאתר מחלות עיניים. המטרה של אוקולוס זה לשפר את ההוראה של אופטומטריה בישראל והודו, כך שאנחנו נעמוד בסטנדרט בינלאומי של אופטומטריה. נקבל משהו שקוראים לזה הדיפלומה באופטומטריה. לשם כך אנחנו עשינו שינויים בתוכנית ללימודים ואיך אנחנו מתנהלים במרפאות. לדוגמה, יש לנו היום במכללת הדסה 3 פעמים בשבוע רופא עיניים במרפאות. ובזכות הרופא עיניים אנחנו יכולים להשתמש וללמד את הסטודנטים להשתמש בסייקלופלג'יה ומדריאטיקס. הסייקלופלג'יה כדי לבדוק ילדים קטנים ומדריאטיקס כדי לבדוק אנשים מבוגרים ולעשות אבחון של החלק האחורי של העין שלהם, הרשתית. אנחנו רואים את זה, אני חייבת להגיד, כשליחות.